אז עצרנו בזה ש... עצרנו בזה שמהיוד נמשך לא רק ליעקב, כי גם ישראל, אותיות לראות, וגם מלשון כי שרת עם אלוקים ועם אנשים ותוכל, שיהיה שרת בעל הבית באלוקים ואנשים וכו', שכובש אותה ועושה אותם לדירה לו לסבורך. אמנם גם מניעת זה הוא לא מספיק. למה? כי אפשר שעבודה זו היא תהיה בדל אדמות של תפילה או בארץ ישראל, ותכלס הכוון היא לעשות את כל העולם דירה לקודש ברוך הוא. וזו מה שממשיך אחר כך, אומר לו פני תבל תנובו, שעניין זה נמשך בכל העולם תבל, ובאופן דומה לו תבל, ובאופן דומה לו, ובאופן דתבנו. זאת נבוא. כמבוי ארבעה דרושים. דת נבוא. אותיות תבנה. וכאי אין שורת הביני. וגם תנובה תנובה מלשון נתינה, וכל הנותן בין יפה ונותן, דיינו שלמות המשוך. ויש לקשר כל זה, כל מה שאמרנו עם התחלת הפרשה, ואלת מאות בני ישראל הבאים מישראל, ואת הבמיד רואה את השם גודלתן נקראו וכולו. כלומר, שכבר בעת שבאו למשרים, בתחילת הרידו, כבר עד ישנה תכלס הכוונה. הרידו לצייר חליה. גבלותן של ישראל, ועד שגבלת זו היא באופן המבויר בפרוסו של אחרי זה. ואירו וגולמר גילו בבחינות ראיו, ואין אדם ראייה לשמיעה, שזהו תוכן הגילו ידי לעתיד. כמו שכתוב, ונגל הכבוד הווי וראו כל בשור יחדו. ומכיוון שזהו באופן דריו, לפיכך הגילו יהיו לכולם בשווה. זה יחד עובדייקו. וזה הוא גם מסוכות טובת יותר מיישבני שואל וגוימר. שהשירה הזאת נמרה על ידי משה וכל ישראל. עד אפילו בו, ובורים שבמיימן. וכולם אמרו את השירה ביחד,
ובנוסח אחד. עד שנמרד ישראל לסון אחד. ועד הרצה לעתיד לבוא בשירה העשירית, שגם עד שנמרד ישראל, עד שמוי שוב נשרול וכולו. כמאמר הזל, שר לו נמרד אל הישיר, דקאי על השירות דלעתיד, שגם עד ידי בשון יחיד, גם עד. דיינו כולם בשווה, ובפרט שאומרים זה בקודם בתפילת שחרית לאחרת סוכת שימרו. והיינו לפני שירידו לעולם לעסוק בניזני העולם הנק בהם מן הדרך הארץ. ואפילו לפני לימד התורה מבית הכנסת לבית המדרוק, ואחר כך מסיימים התפילה צדיקים כדי לשמח עוד ושמים את פניך, ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות לרגל יום האלול של בעל נתניה, וגם לכבוד סבת מבורכין חודש שבט, בתקווה גדולה שיקוים זה בפועל, שיח צדקים שרדו לשמחו, ושוב ומתפניכו, במהרה בימין ממוס, ובבניין בית המקדוס השלישי, ובמהרה בימין ממוס, וגם עוד עכשיו, אפילו לפני יושבת, נזכה כולנו ביחד, גם אני וגם כל מי שיצפה בהתוועדות הזאת, נזכה כולנו ביחד, עוד עכשיו להתוועד עם הרבי ועם בעל ההילולה. בעיר הקודש ובאר הקודש ובבית המקדוש השלישי ותכף ומיד ממש לחיים ולברוכה.